כמה תודה מגיע לך, אבאלה. כמה אנחנו חייבים לך. ואילו פילו מלא שירה קיים. אני אומר לכם את האמת, אחים יקרים. וידו יש לי עליכם. כל שנה אני בצער אחרי ליל הסדר. אני מתכנן לומר כל כך הרבה דברים ולהספיק כל כך הרבה, ומסתבר שאחרי זה אני רואה שלא הספקתי כלום. סיימנו את הסדר כמעט בשתיים בלילה, אבל לא מספיקים. אין, אנחנו מספיקים להודות ולהלל, לא מספיקים להדבר. פה יש אוכל, פה יש ילדים רעבים, פה זה, פה זה. התחבט אפיקומן, השתבח שמולעת. כמה צריכים להודות ולהלל? איזה ניסים. איזה ניסים שקורים איתנו היום, רגע, רגע, שעה, שעה, תגידו לי אתם. כל אחד שנושם בכוחות עצמו צריך לרקוד משמחה. רק היום מבינים את זה. איזה נגיף אחד, מה עושה מבן אדם? סמרטוט, זורק אותו. אתמול לבד בארצות הברית, ביום אחד 1,900 איש מתים. רבותיי, אתם מבינים על מה מדובר? זה פחד אימים. זה לא נתפס. כמה ניסים שהשם עושה איתם. כמה רחמים בתוך הדין. צריכים להישמר ולהיזהר, להציית להוראות. אין פה אפס. אבל בבד עם זה, לא להאמין בזה שבגלל שנשמרתי. ודאי שצריך לעשות את שלי. כמו שאדם הולך לעבודה, לא צריך להאמין שיש לי כסף כי עבדתי. יש לי כסף כי השם נתן לי, אבל עבדת, זה הצית את שלך. אבל באמת זה משמיים. דע לך, אתה תשמור על עצמך, אבל דע לך, מי ששומר עליך זה הבורא דברה. כמה תודה צריך להגיד. שאתה בריא, אשתך בריא, הילדים בריאים, המשפחה מסביב, שאתה בח שמולד, זה לא מובן מאליו בכלל. לא מובן מאליו.